שלום לכם. כשהטלפון צלצל, הייתי כבר עם המזוודה ליד הדלת, בדרך לשדה התעופה. על הקו היה מישהו שאני לא מכיר, והוא אמר לבת שלי שזה מאוד דחוף, אז ניגשתי לטלפון. כשהאיש מהצד השני התחיל לדבר, הבנתי מיד שיש לי עוד תחנה בדרך לשדה התעופה. אני אח שכול, ככה הבחור פתח את השיחה. רק לפני שבועיים קמנו מהשבעה. אח שלי נפל בעזה וההורים שלי שבורים לגמרי, אהרון, בעיקר אבא שלי. אני מתקשר כי הם רואים אותך באינטרנט כבר כמה שנים, וכשחשבתי על מישהו שאולי יכול להועיל להם במשהו, נזכרתי בך. אני יודע, כך אמר לי הבחור בטלפון, שאתה נוהג לומר בהרצאות שלך שאתה לא יודע לנחם, אבל אני חושב שעצם העובדה שתגיע אלינו, היא תעשה להם טוב על הלב. ומתי אפשר להגיע? שאלתי אותו. מתי שתרצה, הוא אמר, בין כה וכה, החיים שלנו כבר נעצרו. אחרי חצי שעה, חברים, הייתי אצלם. כשאימא של בניה סיפרה לי עליו, אבא שלו ישב על הספה ליד הסבתא, והעיניים שלו היו אדומות. ואני לא ידעתי מה לעשות. מה אפשר להגיד להורים שכולים? אז ביקשתי מהקדוש ברוך הוא שישים לי מילים בפה, שגם אם לא הועיל להם, לפחות שלא אקלקל. תגיד, אהרון, אמרה לי האמא של בניה, מה אפשר להגיד במצב כזה? אנחנו מקשיבים לך המון, תגיד לנו משהו. אין לי מה להגיד, אמרתי לה. לפעמים לא להגיד, זה הכי להגיד שיש. אבל אנחנו רוצים איתה, כשאנחנו רוצים שתגיד לנו משהו, לא משנה מה, רוצים שתגיד. אז אמרתי, כמו שאת מתארת לעצמך, אמרתי לאמא של בניה, אין לי דרך להקל על הכאב העצום שלכם. אתם הקרבתם עבורנו את הקורבן הנורא ביותר שאפשר להעלות על הדעת. אני באמת לא יודע איך אפשר לנחם אנשים כמוכם, אבל אני רוצה לספר לכם סיפור. לפני כמה שנים הזמינו אותי למפגש לא שגרתי. התקשר אליי חבר ואמר שהוא מוביל סיור בירושלים לקצינים בכירים מאוד מחיל הים. אנחנו לוקחים אותם לכמה ישיבות, הוא הסביר לי, ואחרי הסיור אמרנו להם שנביא מישהו כדי לדון איתם בעניין גיוס בני הישיבות. כשנפגשתי איתם, הם סיפרו שהסיור היה מרתק ושהוא ללא ספק הותיר בהם רושם חזק. ואז פנה אליי המפקד ואמר שהם רוצים לשמוע ממני על בחורי הישיבות. אז במקום לספר על בחורי הישיבות, שאלתי אותם שאלה. אתם, כך אמרתי להם, אתם מסכנים בשבילנו את החיים שלכם כל יום, ובהרבה מקרים אף אחד מאיתנו גם לא יודע על זה. כשאנחנו נוסעים לעבודה או יושבים לשתות כוס קפה, אתם מחרפים את הנפש שלכם כדי להגן עלינו, בלי שאנחנו אפילו יודעים שצריך להגיד על זה תודה, וגם אם אנחנו רוצים להגיד תודה, אנחנו לא יודעים למי. אז אולי תסבירו לי, שאלתי אותם, למה אתם עושים את זה? מה נותן לכם את הכוח לסכן את החיים שלכם בשבילנו? מה יש במדינה הזאת שאתם מוכנים לסכן את החיים שלכם כל יום בשבילו? אוניברסיטאות יש לא פחות טובות בחול, גם נופים, חנויות, בילויים, בטח שלא. אז תגידו, מה יש כאן ששווה להסתכן בשבילו? ספורט? מה זאת אומרת, אמר לי המפקד הבכיר, אני מתפלא עליך, אהרון, המדינה הזאת היא המדינה היהודית היחידה בעולם, אתה אמור לדעת את זה לא פחות טוב ממני, הרי אין עוד מדינה ליהודים. כל המדינות האחרות שהזכרת הן אולי יפות, אבל הן לא שלנו. המדינה, אמר לי המפקד, היא הבית שלנו, ועל הבית שלך אתה נלחם. על הבית שלך אתה מסכן את החיים שלך, על המשפחה שלך אתה מגן בחירוף נפש. אתה צודק, אמרתי למפקד, אבל תסכים איתי שמה שמובן מאליו אצלך או אצלי, לא תמיד ברור אצל אחרים. יש משפחות, למשל, שלא מוכנות להסתכן בשביל כל אחד. יש משפחות שאין בין האחים אהבה גדולה, ולכן הם לא מוכנים להסתכן או להתאמץ בשם האחווה בשביל האחים שלהם. אז תגיד לי, מה בכל זאת מיוחד אצלנו? למה אצלנו כן מסתכנים? אנחנו הרי, אמרתי למפקד, משלמים בשביל הבית הלאומי שלנו מחיר עצום כבר יותר מ-70 שנה, ותסכים איתי שיש בתים לא פחות יפים במחיר הרבה יותר זול במקום אחר. אז מה, רק בגלל שההורים שלנו החליטו שפה הם רוצים לחיות, זה מחייב גם אותנו? וחוץ מזה, המפקד, בינינו, אם ההורים שלנו היו יודעים מה המחיר שנצטרך לשלם בשביל הבית הזה,
עם יד על הלב. הם לא היו חושבים מחדש אולי על מקום אחר. ואז פניתי חברים להורים של בניה. אמרתי להם שזה לא כל כך חשוב מה ענו לי המפקדים, אלא מה שאני רוצה לומר להם. אתם, כך אמרתי להורים של בניה, שילמתם בענק, ולכן אתכם אני לא שואל אם המחיר שווה את הבית. לכם אני מבקש לומר משהו אחר. אחרי שאני אצא מכאן, אני אשאל את עצמי אם אני, אהרון, שווה את בניה שלכם. אני אשאל את עצמי מה כל כך מיוחד בי, איזה מעשים עשיתי שאני שווה את הבן שלכם. וכשמן הסתם אני לא אמצא תשובה, בניה שלכם יחייב אותי לעשות את אותם דברים שיהפכו את הבית הלאומי שלנו לכזה שהיה שווה לשלם עליו את המחיר הנורא ששילמתם. זה יחייב אותי לעשות מעשים שכשבניה שלכם יסתכל עלינו מלמעלה הוא יגיד לעצמו, בשביל עם כזה שווה. בשביל עם כזה ההורים שלי לא שילמו סתם מחיר. לנחם אתכם, כך אמרתי להורים השכולים שישבו מולי, לנחם אתכם אני לא יכול, להחזיר לכם את בניה ברור לכם שאני לא יכול, למרות שזה הדבר שאני הכי רוצה עכשיו. אבל מה שאני כן יכול וגם חייב, זה לנסות ולהיות בן אדם שהמחיר ששילמתם בשבילו לא יהיה לשווא. ואז חברים, אבא של בניה קם מהספה, ניגש אליי, חיבק אותי ובכה. כשהוא נרגע, הוא ליווה אותי לרכב. אתה יודע, אהרון, הוא אמר לי, אני כל כך שמח שלא ניסית לנחם אותנו, אבל אני עוד יותר שמח במה שאמרת לנו. יש רק דבר אחד, אמר לי אבא של בניה, שיכול לנחם אותי, וזה בדיוק מה שאמרת. אתה יודע, אהרון, אם נדע לחיות באהבה ובשלום, בלי מחלוקות ושנאה, בלי איבה ומריבות, אם נדע, אהרון, להיות משפחה אחת מלוכדת, אני אמצא נחמה. השכול ימשיך לכאוב, אבל אני אמצא נחמה. הבנתם, חברים? יום הזיכרון הוא לא בשביל המשפחות השכולות. בשבילם כל יום וכל לילה הוא יום הזיכרון. הם לא זקוקים ליום הזיכרון. אנחנו זקוקים לו. למה? כדי שנשאל את עצמנו, מה עשינו השנה שמצדיק את המחיר הזה? מה עשינו טוב יותר השנה בשביל עם ישראל, כדי שנוכל להסתכל לאבא ואמא של בניה בעיניים, בלי להתבייש. לכן דווקא אנחנו צריכים את יום הזיכרון ולא הם. ויהיו הדברים, חברים, לזכות ולעילוי נשמת סמל ראשון בניה נפתלי, בן זאב ועדה, השם ייקום דמו. כל טוב לכם.